ראש הממשלה מתכנן לקיים ביום חמישי הצבעה טלפונית בנושא היתר למשחקי כדורגל בשבת. צריך לומר שהנושא הזה מעורר סערה גדולה והרבה מאוד תהודה. חבר הכנסת מיקי זוהר שניהל את המאבק בנושא מזהיר, ראש הממשלה ייפגע אם יפגע בשבת. שלום לחבר הכנסת מיקי זוהר. שלום וברכה. בוא, הסבר לנו. אני חושב שראש הממשלה לא יכול לפגוע בשבת, אסור לו לפגוע בשבת. השבת היא ערך עליון במדינת ישראל כיום מנוחה, ויש ציבור רחב, ציבור דתי רחב, שרוצה ליהנות מספורט בשבת, ללכת למשחקי כדורגל ולראות, אבל הוא לא יכול לעשות את זה בגלל שזה מתקיים בשבת, ולכן מוטב יהיה שמשחקי הכדורגל, ובכלל כל משחקי הספורט ותחרויות הספורט, יתקיימו בימי חול, כך שגם כלל הציבור שרוצה ללכת ולצפות בזה, יוכל לעשות כן. כן, האם בדקת את המשמעות של הפסקת פעילות הכדורגל בשבת, למשל, על מחלקות הנוער, מחלקות הילדים? אתה יודע שמדובר בעשרות אלפים של ילדים בכל רחבי הארץ, שאם אתה תמנע מהם לשחק כדורגל בשבת, אתה אולי תמנע מהם כדורגל בכלל. אני מאוד מעורה בפרטים הללו, וצריך להעביר. קבוצות הכדורגל, הבוגרות, אין להם בעיה לא לשחק בשבת. הבעיה מתחילה בעיקר במחלקות הנוער. שם גם התחלנו תהליך של פתרון של הקמת מתקנים נוספים. יש מצוקת מתקנים. וזו בעיה ששרת התרבות מעורה בה ורוצה לפתור אותה, והיא גם תפתור אותה. כרגע, לעשות פעילויות ספורט של קבוצות בחירות, קבוצות בליגת העל, בכל ענפי הספורט, לא צריך לקיים את זה בשבת, אפשר לקיים את זה גם ביום חול. מעבר לזה, אנחנו צריכים לזכור. כן, אבל חבר הכנסת מיקי זוהר, ברשותך, אם הממשלה עושה מהלך מאוד מכובד וחשוב, כמו למשל להאריך את יום הלימודים עד השעה 5 אחר הצהריים, מתי בדיוק אתה חושב שהתלמידים יספיקו לשלב שיעורי בית, אימוני כדורגל? יום הלימודים ארוך, איך בדיוק הדבר הזה מסתדר? הרי עוד מעט אנחנו מגיעים לחורף. כן, בבקשה. האימונים מתקיימים במשך כל השבוע? ולא רק ביום שבת, ביום שבת בדרך כלל מתקיימים המשחקים, ועל זה אני מוחה. ואני רוצה להגיד דבר אחד חשוב, דיברת על ילדים, למה אנחנו מדירים שליש מהאוכלוסייה הישראלית מענף הכדורגל? שליש מהאוכלוסייה הישראלית במדינת ישראל היא שומרת מסורת, היא לא רוצה להשתתף בתחרויות בשבת, ילד שהוא ילד דתי לא ילך לשחק כדורגל. יכול להיות שהשחקן הטוב הבא, שאנחנו רואים את כל האירועים כרגע בנבחרת ואת הכישלונות שלה, יכול להגיע דווקא מהמגזר הדתי. כן. אף ילד במגזר הדתי מראש לא הולך ומשתתף בפעילות כדורגל, מאחר והוא יודע שבסופו של תהליך המצב הנוכחי יפגע בו, כי הוא לא יוכל להשתתף בתחרויות המרכזיות. זה לא נכון, זה לא בסדר. במדינה יהודית ודמוקרטית, יום השבת צריך להיות יום מנוחה, ויש ימים אחרים שאפשר לקיים בהם את משחקי הספורט במדינת. כן, טוב, יכול להיות שהפתרון מגיע ממקום אחר, למשל מהיוזמה להפוך את סוף השבוע שלנו לארוך יותר, אולי אז אפשר יהיה להעביר את כל משחקי הספורט ליום ראשון, ואז יפתור את הבעיה לכולם. זה אחד מהדברים, שאני גם מנסה לקדם, יום מנוחה נוסף בשבוע שיום ראשון, עם מספר שעות, אפילו מבחינתי שיעבדו חצי יום, ובחצי יום השני שיום מנוחה, צריכים לתת גם לקהל הדתי וגם לקהל החילוני יום אחד משותף, שזה כמובן יום ראשון יכול להיות. ביום שבת כל אחד ינוח כאוות נפשו כפי שהוא מוצא לנכון. חלקם ילכו לים, וזה בסדר גמור. כן. חלקם ילכו לבית הכנסת, שזה גם בסדר גמור. אבל העיקר שביום השבת אנשים לא יצאו לעבודה, אנשים לא יהיו מוגבלים ביום הבילוי שלהם, וזה הדברים שאני מנסה לקדם, ואני גם מקווה שאני אצליח. כן, דברים ברורים. חבר הכנסת מיקי זוהר, תודה רבה לך. תודה רבה גם לכם. תודה.